יופי, מעולה, מעולה. אז ערב טוב, אז יום רביעי ואנחנו במפגש הרביעי והאחרון, גם שמחים להגיע ככה באמת עם התוצרים ועם השאלות שלכם, והיום אנחנו בגישת היופי, יש תקציב, יאללה, מה עושים עם זה, איך עובדים עם זה נכון, איך ממקסמים את זה ואיך נותנים לכם גם טיפים להמשך, כי כשיש מסד נתונים, יש בסיס לכל המספרים שעשיתם, תוכלו באמת להשתמש בזה אחר כך גם עבורכם, גם לנשום עם הקובץ הזה, ממש לעדכן אותו וגם להשתמש איתו אחר כך כששואלים אתכם מה התקציב, לחזור מה שנקרא למספרים ולא לגמגם, ולדעת גם מה להגיד ומה לא להגיד, תכף אנחנו נראה. אז עמרי סקור רגע את מה שאנחנו הולכים לעשות היום, ושוב בגישה שאתם כבר מכירים, אנחנו נחלק בינינו את ההנחיה, תיאוריה, דוגמאות מעניינות, טיפים, וכל המצגת הזאת תשלח מחר בבוקר, אז בבקשה. אחלה, אז תרשמו אנחנו בבקשה רק בבקשה אם עולות שאלות, תשאלו דרך הצ'אט ונעשה אתנחתאות, פה אנחנו לא נעשה בפרונטלי עצירות ככה טבעיות, אלא רגע נחכה ככה כל כמה מקטעים. יופי, אז הנה בבקשה. אחלה, מעולה. אז בעצם אנחנו במפגש הרביעי, שבעצם הרעיון הוא, אוקיי, מצאתי את כל מה שאני צריך, יותר מדויק, פחות מדויק, עומד מולי בקובץ תקציב, איך אני עובד עם זה, מה אפשר או אפשר לעשות עם זה, איך משתמשים בזה נכון, כשבעצם יש כמה דברים שאנחנו רוצים לעבור עליהם היום. אחד זה עבודה שוטפת, איך, ובאיזה קצב כדאי לעדכן באופן שוטף את הקובץ הזה, איך מקבלים החלטות שונות בעזרת הקובץ, ואנחנו כן רוצים להתחיל לדבר על העובדה שמה שיקבע בסוף את המצב הכלכלי שלכם בתהליך הבנייה זה לא הקובץ וזה לא הכסף, זה ההתנהגות, והרבה פעמים אנחנו רואים שאנשים מבינים אבל מתנהגים הפוך, ולכן אנחנו רוצים רגע לשים על השולחן חלק מהעניין הזה. אנחנו כן נדבר על איך מציגים, איך משתמשים בתקציב ככלי להציג למשפחה, לאדריכלים, איך מייצרים הצבת גבולות חיצוניים, בעצם זה דרך שיטה התנהגותית, להוציא מהידיים שלנו את כל קבלת החלטות שפורצות את הקובץ, את התקציב, ואנחנו נדבר על התמודדות עם פערים, סוגי פערים, מה המרחבים, מה השדות שבהם אפשר לפעול על מנת לצמצם פערים. זהו, זה מה שנעשה, ואני רגע רוצה להתחיל עם העבודה השוטפת, אוקיי? אז קודם כל יש שלושה חלקים של העומק הכיס שדיברנו עליהם, מה הוצאתי, מה זמין לי, ואיזה משכנתה אני יכול או לא יכול לשאת, שהם חייבים בעדכון, אחרת הקובץ מתישהו כבר לא מעודכן, אוקיי? זה לא משנה כרגע אם זה קצב חודשי או שבועי או רבעוני, זה תלוי בקצב של התהליך, יש תקופות שזה הרבה הוצאות והרבה שינויים יומיים, ואז עדיף יותר, עדכון קצת יותר מהיר, ויש זמנים שלפעמים כמה חודשים לא קורה כלום, אבל הרעיון הוא כזה, הרעיון הוא שאחת לתקופה אנחנו עוברים על כל הקובץ ומתחילים מהגיליונות הירוקים האלה של עומק הכיס, אנחנו מוודאים שרשמנו את כל ההוצאות ואם לא אז מעדכנים, אנחנו עוברים על כל ההון הזמין שלנו, גם זה שסימנו שהוא ב-0%, שהוא לא לפרויקט, ואנחנו מעדכנים את הסכומים שם, כי תוך כדי תהליך אני מוציא כסף על הבנייה, חלקו מקטין את ההון הזה, כלומר אם אני לא אעדכן, אני אחשוב שיש לי כסף שהוצאתי כבר, אוקיי? אז צריך לעדכן את מה זמין לנו, ובמשכנתה, שאני אראה לכם את זה אחרי זה בקובץ, אבל איפה שיש לי את המשכנתה שאני יכול לשאת, אם משכתי כבר חלק, אני צריך לרשום שם מה היתרה שיש לי למשיכה, לא כמה סך הכל משכנתה אני לוקח, כי כבר משכתי חלק, זה עבר מהמשכנתה להון העצמי שלי, זה נמצא אצלי או בהוצאות כי הוצאתי או בהון העצמי. אז מה שאנחנו רוצים, אחרי זה נראה לכם גם איך עושים את זה בקובץ, זה שתזכרו שהקובץ הזה הוא כלי מעולה למעקב זמן אמת, ובלבד שמעדכנים אותו. הוא לא יעבוד כשלא מעדכנים אותו, אם מקבלים החלטה ולא התקנתי את שלושת הגיליונות האלה, של הוצאות, יתרת הון וכמה משכנתה עוד יש לי למשוך, אני אקבל החלטות לא טובות, כי המספרים לא נכונים, אוקיי? קבלת החלטות, אני רגע אשים לכם טבלה כזאת, שהמטרה שלה היא שתבינו אילו פעולות משפיעות באיזה אופן על התקציב. אם
אני מגדיל את גודל הבית, אני מעלה את גודל הבית, אני מעלה את ההוצאה. אם אני מקטין את גודל הבית, אני מוריד את ההוצאה. אם אני מעלה את איכות הבנייה, אני מעלה הוצאה. אם אני מוריד את איכות הבנייה, אני מוריד הוצאה. משך תהליך עובד בדיוק הפוך. אם אני מעריך את אורך התהליך שלי, אני מוסיף יכולת, באופן גורף ותמיד. אם אני מקצר את התהליך שלי, אני מוריד יכולת, אוקיי? עכשיו, בגדול, אפשר גם בשלוף לשים על זה מספר. לצורך העניין, כל מטר שאני מוריד או מעלה מהבית, פלוס מינוס 10,000 שקל. סדר גודל. אני אטעה קצת, זה לא יהיה מדויק על זה, בשביל זה יש לי את הקובץ. אבל לצורך העניין, אם אני מגלה שחסר לי 100,000 שקל, זה פחות או יותר מתכתב עם 10 מטר מרובע. בערך, אוקיי? איכות, איכות של בנייה, לקפוץ רמה או לרדת רמה, נמוך, בינוני, גבוה, בגדול, זה מוריד או מעלה בערך 1,500 שקל למטר. כלומר, שוב, אם חסר לי 100,000 שקל, ויש לי 100 מטר בית, אם אני יורד מרמה גבוהה לרמה בינונית, אני מכסה את הפער, בגדול. אוקיי? כלומר, זה כללים שיאפשרו לכם רגע לקבל מושג על ההשפעה של החלטות שלכם, על העלייה או הורדה של ההוצאה שיהיה לכם בבית, אוקיי? ודבר שכן חשוב להגיד, תראו, אני שמנו את המשפטים שאנחנו שומעים שמסמלות את הבעיות ההתנהגותיות עם תקציב, בסדר? אם מישהו, וזה לאו דווקא אתם, אם האדריכל אומר חייבים, או אם אני אומר לאשתי חייבים, אז אני רגע צריך לעצור, ורגע לבדוק את עצמי, כי חייבים זה מילה שמסמלת בדרך כלל ניסיון שלי להסביר למה אני חורג מתקציב, אוקיי? עכשיו, זה לא אומר שצריך כן או לא לחרוג, אפשר להחליט לחרוג, להביא עוד מקורות, או להוריד במקום אחר, אבל זה דורש רגע לעצור, ולקבל החלטה מודעת. המילה חייבים, חייבים לעשות משהו כזה, חייבים לקנות משהו כזה, חייבים לשנות משהו, המילה חייבים היא נורה אדומה בוהקת לרגע לעצור, ולוודא שאני לא מתרץ למה אני חורג מתקציב, ואחרי זה אני אכנס לבעיה. אותו דבר האחרות, אם כבר אנחנו עוד עדיין לא עשינו ריצוף, בואו נחשוב על תת רצפתי. החלטנו לפני שנתיים שבנינו תקציב לא לעשות תת רצפתי, ולא תמחרנו אותו, ועכשיו אם כבר אז, זה שוב, זה סימפטום מילולי, למקום שצריך לעצור ולראות איך לא חורגים מהתקציב. אותו דבר נסתדר, אוקיי? נסתדר קורה כשאני מגלה פער במספרים, ואני אומר לעצמי, טוב, אתה עוד 500 שקל בחודש נסתדר, שוב, סימפטום לעצור רגע, לא, יכול להיות שנסתדר, יכול להיות שלא, אבל אנחנו צריכים לוודא עם המספרים שנסתדר. לא כי ההחלטות צריכות להיות כאלה או אחרות, אלא כי אנחנו רוצים שתתחילו להסתכל רגע על הפער בין לקבל החלטה באופן לא מודע, ואחרי זה לתרץ לעצמי למה קיבלתי אותה, זה צורת חשיבה שפורצת תקציב, או לעבור למקום שהחלטה מודעת, להבין רגע, אוקיי, אני שוקל פה החלטה שהולכת אולי לפרוץ לי את התקציב, אני חייב לבדוק, להבין את המשמעות ואז לקבל החלטה. עכשיו שוב, לגיטימי לגמרי, לגיטימי להגיד אני אשקיע יותר בחלונות, פחות במטבח במקום, לגיטימי להגיד, היה כסף שלא תכננתי להוציא, אבל אני רוצה לעשות את התת רצפתי, אני יוציא את הכסף שלא תכננתי, זה בסדר, זה החלטות כל עוד הן שקולות, מודעות, ומול טבלה עם מספרים, זה בסדר. אלה שלושת הסימפטומים העיקריים של בעיות, אוקיי? ככה זה נשמע. כששומעים את המילים האלה, כל פעם שאנחנו שומעים את המילים האלה מלקוחות, אנחנו אומרים, רגע, תעצרו, בואו נראה רגע את התקציב ונבין מה אתם אומרים. אוקיי? הרעיון הוא לעבור מהחלטות לא מודעות להחלטות מודעות. דקלה, נראה לי דוגמה, נכון? את על מיוט. כן, סליחה, הייתי על מיוט בדיוק, סליחה. אז משפחת יואב, תראו איזה דבר מאוד שכיח, בעצם תכננו תקציב של 130, אבל מה הם תכננו בפועל עם האדריכל? 160. הנה התנהגות שבנינו תוכנית, אמרנו זה ממש. ואז נוסף לכך, במהלך הבנייה,
כבר שהם בונים הם החליטו גם להוסיף מערכת חימום תת-רצפתית, לא תוכננה. בואו נאמר שכבר לפני הנושא הזה של הגשה להיתרים מצאנו מקורות הון נוספים, אבל צריך גם לוותר על הלבשות אחרות. אין בעיה לשנות תוך כדי תנועה, אבל צריך לתעדף. אז במקרה הזה משפחת יואב פשוט החליטו על דחייה של גינון מסוים וריהוט מסוים, ריהוט גן במקרה הזה, כדי לממן את המערכת התת-רצפתית, כי תת-רצפתית אי אפשר לשתול אחר כך. לקנות את הריהוט או לעשות דחייה של משהו שאחר כך אפשר להוסיף, זה בהחלט לוגי והגיוני. אבל שימו לב שזה מאוד שכיח, אתם תשמעו את זה מהרבה אנשים, תכננו X, ביצענו בפועל Y, פערי התנהגות בלבד, זה דחיית סיפוקים. אוקיי? בבקשה. מעולה, אני כן רגע רוצה לעצור על השאלה לצ'אט, כי על אחד השקפים הקודמים, בסדר דקלת, יכולה רגע להקריא אותה? כן. רגע. למה אני לא רואה בצ'אט אבל שאלה? את רואה, זה מסומן צריך ללחוץ על אחד הקוביות שם, הם שינו את ה... נכון. לא, אני רואה, אבל אני לא, איזה קטע שאני בכלל לא רואה שיש כאילו שאלה. רגע, צ'אט. לא, אני לא רואה שיש פה רגע, אני שאלה. נכנס. חגית שאלה בשקופית כן, הזאת, כן, מה זה, החשבונית. מה זה נקרא כן. מוסיף או מוריד יכולת, אוקיי? איזה יכולת? אה, פה, מהמם. תראו, משך תהליך, רוב האנשים, ככל שהתהליך נמשך, תהליך בנייה או שיפוץ או מה שזה לא יהיה, נמשך יותר זמן, בדרך כלל קורים שני דברים. אחד, כלכלת המשפחה טיפה משתפרת כל הזמן קצת, לצורך העניין אם אני לוקח עוד שנה בתהליך, אתם גם תראו דוגמה, אני חושב שהבאנו דוגמה לזה, אם אני לוקח עוד שנה בתהליך, אז יש לי עוד שנה לחסוך עוד קצת כסף, יש לי עוד שנה טיפה לעלות הכנסות, יש לי עוד שנה רגע לעצור ולקבל את ההחלטות יותר מדי, אני מוסיף ליכולת שלי לנהל טוב את התקציב. כשאני מקצר תהליך קורה בדיוק הפוך, יש לי פחות זמן לחסוך, אני מקבל החלטות יותר נמהרות, ואני לא נותן זמן לכלכלת המשפחה להתפתח בתהליך. עכשיו אני אומר את זה כי תהליך שיפוץ יכול לקחת חודשים עד שנה, שנה וקצת, אבל בנייה יכולה גם לקחת שנתיים או שלוש, ומותר לי יותר. ברוב המקומות, החוזה עם המינהל, עם רשות מקרקעי ישראל, אומר 4 שנים. אם אני מתכנן, עושה רישוי ובונה, תהליך של שנתיים, שנתיים וחצי, אני יכול גם להגיד לא, אני מתחיל רק עוד שנה את התהליך הזה, אני אקנה את הקרקע, אני אשלם תשתיות, אני אתקבל לחברות, אבל את התכנון, רישוי, בנייה, אני אקח עוד שנה. למה שנה? כי אני רוצה להשיג עוד 1,000 שקל בהכנסה, כי אני חוסך כל חודש 2,000 שקל ואני רוצה להרוויח עוד 24,000 שקל של שנה של תהליך, כי אני רוצה לתת לקופות גמל שלי להרוויח עוד, או לקרנות השתלמות, אני מוסיף ליכולות הכלכליות שלי, וזה שאני דוחה את התהליך בשנה, אוקיי? זה הכוונה להעלות את משך התהליך, מוסיף יכולת, לקצר, מוריד יכולת, כלכלית. זה הכוונה, אני מקווה שזה ברור חגית. כן, כן, כן. אני אגיד שזה מאוד חשוב, כי אסטרטגית, אתם זוכרים, אנחנו כל פעם מדברים שבעצם זה לא בלוק ולא חלון, אלא זה אסטרטגיה, זה מעולמות ניהול הסיכונים. מגיעים אלינו המון אנשים שהם מאוד בראשית הדרך, ואפילו באבחונים כלכליים אנחנו אומרים להם, אוקיי, אם נייצר לכם רגע איזושהי תוכנית עבודה, ונאמר שבאמת אנחנו יודעים עכשיו את קצב התהליך שעומד להיות באותו יישוב, בואו רגע נחשוב, אף אחד לא שומע אתכם, אתם תחת חיסיון. בואו ננסה לחשוב מתי אנחנו מפעילים את העולם התכנוני, כלומר איך אנחנו משיגים את ידינו על המגרש ואחר כך מחליטים לפעול אם יש באמת את היתרון היחסי הזה של לאסוף עוד כסף, להתחזק, להביא עוד כסף או אפילו לעשות כמובן פעולות יותר חזקות כמו שהזכרנו במהלך הסדנה, דיבור על הבאת כסף ממשפחה זה הרבה פעמים game changer, פתאום העלאה או ירושה זה game changer, כל מיני סוגיות כאלה. זו שאלה מצוינת חגית, תודה רבה. מעולה. אז עמרי, רק נמשיך לתיאוריה הבאה. אוקיי, אז רגע קצת כמה דברים שאספנו, עברנו על כל הדברים שלקוחות אמרו לנו בחודשים האחרונים, על איך הם, כל מיני טיפים שלהם לעבוד עם תקציב, או לעבוד בכלל עם הסיפור הכלכלי, ושמנו, רגע, אספנו אותם. אז קודם כל, אחד הדברים שמאוד קריטיים, יש משבר, לא יודע,
אנחנו עכשיו צריכים להחליט על גודל בית, אנחנו עכשיו צריכים לעשות משהו דחוף, משהו שהוא מיידי, זה מקום לא טוב לקבל החלטות. אני רב עם האדריכל שלי, זה פגישה לא טובה לקבלת החלטות. כי הרגש של שערה, וזה לא משנה כרגע אם זה כעס או עצב או דברים אחרים, הוא בדרך כלל מייצר תהליך מחשבה שהוא פחות עיקר לקבל החלטות, ואנחנו מקבלים החלטות פחות טובות. הראינו שכשקורה משהו ואני סוער, אני רגע עוצר, אני אומר אוקיי, אני סוער, אני לא מקבל החלטה עכשיו, אני ישן על זה יום, אני ישן על זה יומיים, אני אחשוב, אני אסתכל שוב על המספרים, ואז אני מחליט. עכשיו זה לא, אנחנו לא בחדר מיון, אין שום החלטה בתהליך הזה, שהיא כאן ועכשיו ומיד, ואי אפשר לחכות איתה יום. זה לא המצב, בסדר? אז קודם כל, דרך אגב, זה טיפ של לקוחה, שבא מעולם הטיפול הרגשי, וזה, אנחנו רואים את זה בהמון מקומות, בהרבה מקומות גם לקוחות סוערים מתקשרים אלינו, אני ככה, רגע חבר'ה, הכל טוב, בואו תרשמו, בואו נדבר מחר, נקבל החלטה מחר. היום הייתה לי שיחה כזאת מלקוחה שמתלבט על 100,000 שקל יותר או פחות במשכנתה, עכשיו היועץ בבנק, הוא צריך תשובה, אמרתי לה, לא רגע, בואי נקבע למחר בבוקר, נשב על המספרים, מקסימום הוא ילך עוד פעם לבנק, לא יקרה כלום, אוקיי? דבר שני, לאלה שמכם בזוגיות, וזה לא משנה פורמלי, לא פורמלי, זה לא האישו. אחת הבעיות הכי גדולות שאנחנו רואים היא לא כלכלית. אנחנו רואים לא מעט משפחות שבהם אחד מבני הזוג הוא דומיננטי בקבלת ההחלטות, או בניהול הכסף, או לפעמים בשניהם. והרבה פעמים מה שקורה זה שברגע שאני קיבלתי החלטה, ולצורך העניין דקלה, היא הייתה שם, אבל היא הובילה את ההחלטה הזאת, או הפוך, מתישהו אם נגלה שההחלטה פחות טובה ממה שחשבנו, אם יהיה לה מחיר, אנחנו עלולים להיכנס למשחק האשמות, אוקיי? וזה פוגע בזוגיות, וזה פוגע ביכולת לנהל, אחד הסטרסים הכי גדולים על תהליך בנייה של בית או שיפוץ מסיבי, זה על הזוגיות, אוקיי? ומה שאנחנו רוצים זה שתנסו לאמץ איזשהו מנגנון, זה לא משנה, גם אם דקלה החליטה, מבחינתי אני אחראי בדיוק כמו, למרות שלא החלטתי. אני אחראי. דבר שני, אם החלטנו, מתקדמים. לא כל 5 דקות עוצרים ושוב חוזרים להחלטה ההיא. אוקיי? יש לזה, זה מנגנון רגשי, הוא מייצר תחושה של עבודת צוות יותר טובה. אני לא זוכר את הסטטיסטיקה המדויקת, אבל כמעט שליש ממקרי הגירושים בישראל, מקור הסכסוך הוא קנייה או בנייה של בית. 30%. כמעט שליש. כמה? 30%. 30%, אז כמעט שליש. זה גורם סטרס מאוד גדול, ואין טעם להגיע לבית בלי משפחה, או להגיע למשפחה בלי בית, צריך להגיע לצוף הדרך עם שניהם. תודה. דבר הבא, יש שיאי קושי בכל תהליך כזה. יש נקודות שאני צריך להתפשר, וזה מבאס תחת, יש נקודות שנופתע בהן לטובה ולרעה, יש נקודות שיהיה לחץ לקבל הרבה החלטות השבוע, ואחרי זה 2-3 רוגע, יש פיקים, אוקיי? אנחנו צריכים לייצר, א' להבין את זה, וגם לייצר הבנה שיש פה תהליך, אוקיי? אתגר זה משהו שאנחנו צריכים ללמוד, לעבוד איתו לאורך זמן, זה קורה המון בתהליכי בנייה. אני פעם ניסיתי, אני לא יודע אם דקלה אם את זוכרת, ניסיתי למפות את כמה נקודות החלטות על הוצאות יש בתהליך, והתייאשתי במעל, עברנו את 200, והתייאשתי, לא מדדתי את כולם בסוף. כלומר, יש פה מאות נקודות של קושי, אתגר, קבלת החלטות, חלקן עם פשרות ועם דילמות כלכליות, ודילמות משפחתיות, וויתור על חלומות, וצריך ללמוד, להתמודד עם האתגר הזה לאורך זמן. רוב מי שאנחנו פוגשים בסוף בנייה, אחרי הפעם הראשונה שבנו או שיפצו, אנחנו אומרים, היום אם הייתי עושה את זה, אני יודע כבר איך לעשות זה יותר טוב. הפעם הראשונה היא קשה יותר, אין מה לעשות, צריך אורך רוח, אי אפשר להיות מושלמים בכל דבר כל הזמן. והטיפ הרביעי ששמענו,
בסוף זה לא משנה כרגע אם זה הטייח או המטבח או הקבלן על כל השלד, אם אני בודק כמה הצעות, הכי נמוכה והכי גבוהה, שתיהן בדרך כלל יותר מסוכנות מאשר אלו שבאמצע, אוקיי? יש גבול מסוים של עלות נמוכה שיפגע באיכות, או בהמשך נגלה הפתעות שנצטרך להוסיף עליהן כסף. החלטה על ללכת עם הכי גבוה או הכי יקר, בדרך כלל יוצרת מתישהו חרטות. תמפו בכל החלטה משמעותית, תמפו כמה וכמה אופציות מבחינה כלכלית, אל תלכו על שתי הקצוות. זה שתיהן בדרך כלל מסוכנות יותר, או בכלל לתהליך או לתחושה שלנו בתהליך. אוקיי. דקלה, את רוצה או שלהמשיך ואת תעשי את הדוגמה הבאה? אוקיי. כן, תמשיך, דווקא אתה בשוונג. תראו, אחד הדברים שלי יוצא המון לעשות, זה לעשות את התיווך הזה של התקציב לאדריכלים, אוקיי? וזה מורכב כי העולם האדריכלות, במקרה הטוב, אדריכלים ואדריכליות מבינים שהם לא מבינים בתקציבים האלה, במקרה הגרוע הם חושבים שהם מבינים, ואני לא אומר את זה כי הם אנשים רעים, אני אומר את זה כי בסוף מי שיודע כמה עולה באמת, זה לא האדריכל, זה מי שבונה בפועל, זה מי שמוציא בפועל כסף, זה מי שמנהל את הפרויקטים, זה אנחנו שבונים, והמון פעמים אדריכלים יש להם כללי אצבע, לצורך העניין, לא נדיר לשמוע אדריכל אומר, כן, מטר זה בערך 12,000 שקל. עכשיו, בגדול, ממוצע נחמד, אבל יכול להיות שאני בונה בשיטה ואיכות שזה 15, או בשיטה ואיכות שזה 10. אז אחד הדברים שאנחנו צריכים ללמוד זה איך לעבוד נכון תקציבית עם אדריכלים. אז בואו נתחיל כמה וכמה דברים. אחד, וזה מה שאנחנו צריכים לדעת, כל האדריכלים והאדריכליות שמתכננים בתים פרטיים, מתכננים חללים גדולים משמעותית מאשר במרחב העירוני. היום ישבתי עם משפחה בקיבוץ בעמק המעיינות, עברנו על גודל בית, וראינו איך על אותה כמות חדרים, עם אותן פונקציות, אנחנו יכולים לבנות ב-180 מטר, ב-190 מטר או ב-200 מטר. אוקיי? על אותן, בלי לוותר על חדר. למה? כי במרחב הכפרי בדרך כלל חדר שינה ממוצע הוא 11.5-12 מטר מרובע. במרחב העירוני הוא 9-10 מטר מרובע. במרחב הכפרי סלון, פינת אוכל, מטבח, כל החלל הציבורי בממוצע 60 מטר, במרחב העירוני 50 מטר. במרחב הכפרי אי אפשר להגיע ישר לחדרים, חייבים חדר משפחה, שזה מושג מגניב, הוא שווה 20 מטר. אוקיי? היום ישבתי על תוכנית כזאת, שיש 19 מטר, 19 ומשהו מטר חדר משפחה, שמה זה? זה חלל מעבר בין הסלון פינת אוכל מטבח, לבין החדרי שינה, אבל הוא מטראז' בנייה. אפשר כן, אפשר לא, אפשר לשלוט בגודל, אל תיתנו לאדריכלים ולאדריכליות לקבוע לכם את הגבולות גודל. זה הטיפ. אם אני גיליתי תקציבית שאני יכול 140, ואני רוצה 4 חדרי שינה, אל תספר לי שאתה לא יכול לתכנן 4 חדרי שינה ב-140. תמצא איך כן. או שאין בעיה, תחזיר את הכסף, אני אמצא אדריכל או אדריכלית אחרים שיכולים. אנחנו שולטים בגודל, כי אם הם שולטים בגודל, לא כי הם אנשים רעים, אדריכלים של המרחב הכפרי יוצרים בתים גדולים, בדרך כלל יותר ממה שהיינו רוצים, ואנחנו באופן גורף, כמעט מכל הלקוחות שלנו, ויש לנו מאות כאלה, שומעים 2-3 אחרי שסיימו את התהליך, או שיפוץ או בנייה, עשינו גדול מדי. מבאס אותנו לנקות את זה, לא צריך לצעוק, שישמעו אותנו בחדר שינה של הילדים, כל מיני דברים שבפירוש בונים גדול מדי. אז זה הדבר הראשון. הדבר השני זה לדעת גם איפה אדריכלים טובים. הם מעולים בלהבין גדלי בית, להמשיג פונקציות וגדלי בית, הם מכירים את כל האגרות רישוי בצורה מאוד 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 טובה. זה המקומות שהם מדויקים. כל השאר, בעלי מקצוע אחרים מדויקים יותר, אוקיי? אם אני רוצה להבין עלויות בנייה, עדיף לי לדבר עם קבלן, או מפקח, או מנהל פרויקט, ולא עם אדריכל או אדריכלית. זה יהיה יותר מדויק, לא כי האדריכל או אדריכלית אנשים רעים, אלא כי אין להם את הנגיעה המיידית במחירים האלה, אוקיי? אם אני רוצה עכשיו לחשוב על התכנון חוץ שלי, ועל העלויות שלו,
עדיף לדבר עם גנן, או מעצב חוט, או אדריכל נוף, או מישהו שמתעסק בחוץ. האדריכלים יודעים לעשות את זה, אבל זה לא המקצוע העיקרי שלהם, אוקיי? והדבר האחרון, ופה אני כן רוצה להגיד, בסוף אנחנו מיפינו 8 פלחי תקציב פוטנציאליים להוצאות, קבלה ומגרש ותשתיות ורכישה אולי ושיפוץ או בנייה והלבשות ומיסים ואגרות, יש רק 3 מהם שאדריכלים באמת מכירים ועובדים איתם. אחד זה עלות הבנייה או השיפוץ, השני זה כל הסיפור של האבזור של הבית, והשלישי זה כל האגרות של הרישוי וכל הדבר הזה. את כל השאר הם באמת לא מכירים. אז כשאדריכל בא ואומר לי, יעלה לך מיליון וחצי, יעלה לי 1.5 מיליון, אבל זה לא כולל את הקרקע ולא כולל את התשתיות, ולא כולל חלק מהדברים האחרים שאני צריך להוציא, אוקיי? ולכן צריך להבין שההתנהלות עם אדריכלים עם תקציב, צריך להבין מה הם רואים, מה לא. לצורך העניין, כשאנחנו באים לאדריכל, אנחנו אומרים לו, עכשיו היה לנו אירוע בעמק המעיינות של קיבוץ שאמרו, אנחנו צריכים קיבוץ שעושה דגמים, ועוד לא, הם עכשיו מתחילים לתכנן את הדגמים, ואנחנו הגדרנו גדלים מסוימים שאנשים יכולים, ואמרו, רגע, אנחנו רוצים שתגידו לאדריכלים, כשאתם אומרים 150 מטר, מה כלול בזה? זה כולל מטבח או לא כולל מטבח? כשאתם אומרים 150 מטר, זה כולל קרקע או לא כולל קרקע? היינו צריכים להגדיר, וזה דיאלוג שאדריכלים, רוב האדריכלים מבינים שיש דברים שהם לא יודעים, אוקיי? מול משפחה, אני רגע רוצה להגיד את זה, יש לא מעט אנשים שכשהם בונים תקציב הם מגלים פערים, ואחד המקומות הראשונים שעושים דיאלוג זה עם משפחה, משפחה יכול להיות הורים, יכול להיות אחרים, לא נכנס, אני רק רוצה להגיד, בסוף, ואנחנו עושים את זה המון, אנחנו במקומות שאנחנו מלווים משפחות, אנחנו הרבה פעמים עושים את הדיאלוג המשפחתי, או איתם, עם ההורים, או עם המשפחה, או במקומם, בשביל לנטרל חלק מהרגש החוצה, וחלק מהקושי הרגשי החוצה, אבל ככל שאנשים שאוהבים אותנו, רואים יותר רצינות בתכנון הכלכלי שלנו, הם נוטים לתת לנו יותר מרחב כלכלי. ואני אומר את זה, זה כאילו כותרת, בסוף אנחנו רואים שבכל מקום שאנשים אמרו, תקשיבו, זה מה יש, זה מה אנחנו יודעים לעשות, לעזור לכם, ואז באנו אליהם והראינו להם תקציב עומק, והסברנו אותו, ועברנו על הסעיפים, והראינו להם והכל, והראינו להם שהעוד 50, עוד 100 אלף שקל, עוד 150 אלף שקל האלה, זה החדר שחסר, הם הרבה פעמים יותר, הם מתאמצים יותר לעזור, בסדר? בכל מיני צורות. אז א', זה כלי מעולה לדיאלוג, אבל תהיו מאוד, מאוד מודעים למי אתם מציגים מה, כי אם אני בסכסוך עם האח או האחות שלי, אני לא בהכרח רוצה להכניס אותם לכיס שלי כרגע, וכשאני חושף תקציב, אני חושף את הכיס שלי, זה חדירה לתוך תחושת חשיפה, שאנחנו צריכים להיות מאוד מודעים מה אנחנו חושפים וכמה ולמי ואיך ולמה, אוקיי? אז קודם כל מקבלים החלטות מודעות פה, למי אני חושף ומה, וזה בסדר להציג חלקים של התקציב, כבר ראינו, היה לנו מקומות שלא הצגנו את מקורות ההון או את כלכלת המשפחה, מתוך החלטה מודעת לא להיכנס לשם, כן הצגנו את מבנה ההוצאה, אוקיי? יש מקומות שבדיוק הפוך, הצגנו את היכולות ואת ההון, ואת היכולת משכנתא ואת כלכלת המשפחה, ושמנו תג מחיר אחד על הבית, לא נכנסנו לקרביים שלו, אוקיי? זה תלוי במשפחה, צריך להיות מאוד מדויקים. ככל שמציגים תמונה יותר רחבה, ככה יכולת לנהל דיאלוג עם משפחה עולה. זה כן. איפה שאני מציג, תקשיב, אני צריך 2.5 מיליון, חסר לי 100,000, בוא תעזור לי, זה הרבה פחות מאפשר שיח, מאשר אם אני מראה למה אני צריך את 100,000 שקל הנוספים האלה. וגם באילו דרכים אפשר לעזור לי. וזה המון דברים, לצורך העניין, יש סתם דוגמה, לפני שבוע, היה לי איזה שיח עם לקוחה שלנו, והיא אמרה, הלכתי להורים, הראיתי להם את התקציב, הם לא יכולים לעזור לי בעוד כסף, אבל הם יקנו לי את המטבח. בואו, זה עוד כסף.
זה עשרות אלפי שקלים של עוד כסף שהם התחייבו לתת לה. אבל הדיאלוג היה על המטבח. היא הראתה תקציב, והיא הראתה את הכל, והם נתפסו למטבח. בסדר? כלומר, אנחנו הרבה פעמים רואים שהיכולת דיאלוג גדלה ככל שאני מרחיב את העירייה מול המשפחה. אוקיי, זה לגבי זה. יש שאלות על הדבר הזה? עד כה? אוקיי. אני כן רוצה להגיד שאחד הדברים שדרך אגב למדנו מלקוחות, דרך אגב לקוחות מדהימים במשגבה, שבנינו איתם תקציב, ומאותו רגע שהיה ברור, והחלטנו זה גודל הבית, זה הכסף שאנחנו מוכנים להוציא, זו המשכנתה, היה להם, איך הם אמרו, כל פעם שהייתה החלטה שפורצת תקציב, לא, דקלה ועומרי לא מרשים. עכשיו לא, הם לא דיברו איתנו בכלל. היה תקציב, היה קובץ, עם מספרים, אבל כל פעם שהיה צריך לחרוג ממנו, הם אמרו לספקים, כשהאדריכלית אמרה, תקשיבו, יעשה יותר טוב עוד מטר, לא, דקלה ועומרי לא מרשים, אין כסף. אולי תוסיפו עוד מרכיב דלת כזאת, או דלת, לא, מצטערים, דקלה ועומרי לא מרשים, אין כסף. אפשר להשתמש בתקציב, להעניש אותו, בסדר? להעניש אותו מבחינת אנוש. ולהשתמש בו כגבול חיצוני. כשספק רואה התלבטות שלי, הוא רוצה להרוויח יותר, הוא ילחץ עליי. כשההתלבטות היא לא אצלי, דקלה ועומרי אמרו, סבתא אמרה, אמא אמרה, לא משנה. אין לי. לספק אין דיאלוג עם סבתא או אמא או דקלה. אין איך לנהל את הדיאלוג, זה גבול חיצוני, זה נהיה מגבול פנימי שיש עליו דילמה, לגבול חיצוני שהוא שחור לבן, אוקיי? זה כמו להגיד לילד בכיתה, זה ככה, זה המנהל או המנהלת בית ספר אמרו. זה אותו דבר, אוקיי? זה כלי מדהים להציב גבולות, לכולם בתהליך. ראינו את זה אצל לקוחות משגבם פעם ראשונה, מאז ראינו את זה עוד כמה פעמים אצל לקוחות, זה עובד מדהים, זה שומר אותם בתוך המסגרת, בכלל, אפילו בעודף לפעמים. חלק מהעניין זה... כן, בבקשה. אז אני אציג לכם באמת את מה עושים כשיש פערים, ובואו נדבר רגע על הדברים האלה בצורה אפילו מתודית. אז בואו נעבור לטבלה, חלקכם יכירו את זה מעולם של חשוב דחוף, ודברים שאנחנו מביאים מהכלים הארגוניים. אז קודם כל בואו נסתכל רגע על הצירים. צפון דרום יש לנו שליטה שלנו ולא שליטה שלנו, מה אני יכול לשלוט ומה אני לא יכול לשלוט. מצד מאוזן יש לנו השפעה גדולה והשפעה קטנה. ברגע שאנחנו נשים רגע עכשיו את הדוגמאות הבאמת העיקריות, תלכו למקומות האלה ותראו איפה זה פוגש אתכם בסיפור. אז בואו נלך באמת על הדברים בצורה של, אתם זוכרים את התרגיל הראשון כשבאתם בצ'ק אין, נלך ככה עם נגד כיוון השעון. אז בואו נלך בצד הימני למעלה, גם בשליטה שלנו וגם יש לו השפעה גדולה, כלומר זה אבנים גדולות, אם אני בעצם כל הזמן יחשוב איך אני מטייבת את כלכלת המשפחה שלי, כי ברור לי עכשיו באמת מה אני מכניסה, מה אני מוציאה ומה הדלתא שנשארת. אם אני אלך למקומות שאני מקטינה בית, דיברנו פה על דוגמאות 130-160, 30 מטר, כפול 10,000, 300,000 שקל בגס. זאת אומרת שהקטנה של בית לפעמים 5 מטרים, 7 מטרים, 10 מטרים, משנה לי לגמרי את החסרים ואת הפערים. זאת אומרת שאתם כל הזמן תתרגמו את זה לעצמכם. וניהול הזמן. ניהול הזמן הוא באמת לחיוב, יש לי השפעה מאוד גדולה, והדוגמאות הן רבות, נתנו אותן גם לאורך הדרך, אבל כמו שראיתם, וכבר אמרנו את זה במפגש הראשון, אם לא עשיתם עדיין איזשהו לוח זמן, ושמתם על רצף 4 שנים קדימה, לא הבנתם אולי את היתדות, שכן, אם תפסתם את השטח, נקלטתם, יש לכם, שמתם את ידכם, אתם מנהלים את האירוע, אתם המנכ"ל של האירוע, לא אף אחד אחר, וניהול הזמן הוא סוגיה אסטרטגית לחלוטין. אז פה בעצם יש לנו השפעה ושליטה גדולה. אם אני יורדת למטה, זה בהשפעה גדולה, זה כסף גדול, אבל היא לא בעצמנו. אנחנו לא יכולים להיות בשליטה מלאה על הדבר הזה, אנחנו צריכים להביא ולקרב את זה. ואז זה שיחה עם הורים או משפחה על עוד עזרה משפחתית, עוד ירושות, תוכנית אופציות בעבודות מסוימות ובארגונים מסוימים, כתוצאה מנושא של עבודה ופרנסה. רק היום דיברתי עם משפחה באבחון כלכלי, במקרה הזה פשוט לא היה להם אור ירוק, הם לא יכלו להתקדם, הם ביצעו שיחה, זה לקח לחכות פחות או יותר חודש ימים,
שבאמת יכולנו לראות את התמונה, ואני רוצה רגע רק לתת לכם את המספרים כדי גם לפתוח את הראש. גם הייתה עזרה שם מאוד גדולה בשש ספרות, זאת אומרת שזה במאות אלפים, אבל העזרה השנייה מאותו מקור מימון לא היה בכסף, אלא פה היה רגע איזשהו מה שנקרא, זה מה אני יכול, לתת איזושהי מתנה מאוד גדולה, אני יכול להיות לווה תומך, תקשיבו למושג, ולתת כל חודש 3,000 שקל למשך 5 שנים. זאת אומרת שזה בעצם מקפצה עבור מה? המשכנתא. אותו גורם שעוזר נותן גם בחודש וחודשו וגם בכסף, לא צריך לחשוב. עוד אופציה, אני רוצה גם לתת דוגמה, הלוואות ממשפחה, דיברנו על זה, אתם זוכרים? לפעמים לייצר איזושהי מחשבה, לא אמרתי 20-30 שנה, לא, צריך לשמור, אלא לחשוב על מקפצה, כי יכול להיות שהחמש השנים האלו, שאתם בהזדמנות לבית משלכם, היא המקום ונקודת התורפה שיכולה להיות הקטליזטור, יכולה להיות המקפצה, אוקיי? עכשיו נעבור לצד שמאל, אני אתחיל שוב מלמעלה. שליטה שלנו לגמרי, אבל ההשפעה היא קטנה, לא תמיד לשם צריך ללכת. הורדת מחיר, איכות בנייה, ויתור על הלבשות, אבזור ודברים עתידיים. אני אתן לכם דוגמה, דפקתי את המערכת, הלכתי גם לקמריקה, גם לרצף, גם לטופולסקי, כמה כבר הרווחתי שינויים בין כך לכך? 10,000 שקל, 15,000 שקל בין הצעה כזאת או אחרת. זה כסף גדול שיציל אותי? אוקיי? זאת אומרת, אני יכול באמצעות ההצעות מחיר לעשות סקר וכולי, אבל לפעמים בעצם לא ראיתם שזה מספרים קטנים, זה לא מספרים גדולים. חפשו את הביג מאני. וכמובן השלילי והאחרון, ויש לו גם השפעה קטנה, הלוואות בנקאיות, להכניס את עצמנו להתחייבויות, הסתמכות על השכרה, למשל המון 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 בתים נופלים בזה שהם אומרים, טוב, נעשה באופן ממש אוטומטי, כמו השכנים, כמו החברים, כמו כולם, במרכאות ובציניות, נעשה נכס מניב. עכשיו לעשות עוד נכס מניב? עכשיו להגדיל את הבית בעוד 30 או 40 או 50 מטר שכל שוק הבנייה תוסס, גואש ומאוד יקר? אולי תעשו גג סולרי? אין לכם דיירים על הראש? זאת הכנסה מניבה, זה פתרון הרבה יותר זול, אני סתם זורקת, כן? זאת אומרת, אנשים לפעמים מסתכלים על הדרכים על פחות נכונות להם. צריך לזכור את זה, אז זה טבלה שתוכל לעזור, ועכשיו אני בשקף הבא, דוגמה. רגע, דקלה, אני רק רוצה להוסיף עוד משהו על השכרה. אחת הבעיות בהשכרה, בניתי כבר, החלטתי, בניתי יחידה, הכל נחמד, ואז אני צריך לשאול את עצמי, מה קורה אם 3 חודשים אין סוחר או סוחרת? מלחמה, שנה וחצי הם... או כל מיני, עזבו, מלחמה זה יותר קיצוני, אבל אני אומר, בסוף, זה מה שמחזיר לי את המשכנתא, כל היכולת שלי לעמוד בבית תלויה בעוד 2,000 או 3,000 או 5,000 שקל האלה, ועכשיו 3 חודשים אין לי אותה, מה אני עושה? כלומר, ההסתמכות על השכרה, היא גם בדרך כלל לא Game Changer ענק, כי פחות או יותר מה שעולה היחידה, בדרך כלל עולה המשכנתא בהתאם, ובצד השני, היא לא בשליטה שלנו, לפעמים לא מוצאים סוחרים, או לפעמים הסוחרים לא משלמים בזמן, כלומר, צריך להבין שיש פה... אם אני מכניסה את זה, אומרי רגע לטבלה, שיהיה לנו עוד פעם חזרה רגע למספרים, ההסתמכות על השכרה כשאתם משחקים עם הקובץ של כלכלת המשפחה ושמים את זה בהכנסות, לא יכולה להיות בעצם על פני 12 חודש. תחמירו, תעשו 10 חודשים בשנה, כי תמיד גם בין סוחרים יש דיליים, יש תיקונים, יש עניינים, זאת אומרת שזה לא 100%, אפרופו מה שעשינו את ודאות השימוש בכסף. יופי, אז בואו ניתן דוגמה על ניהול זמן, דיאלוג עם המשפחה, ממש מקרים אמיתיים. משפחת קורנשטיין, זוג עם 3, ובעצם עלות הפרויקט בסופו של יום גדולה ב-220,000 שקל, הנה 6 ספרות, זה כסף מאוד גדול. אז קודם כל בואו רגע נכיר, יש פה 3 או 3 עמודות, יש לנו את הפעולה ובאיזה שדה אנחנו נפעל, אנחנו צריכים לחשוב בעצם אסטרטגית, מה הפתרון הרצוי, אבל מה הפתרון בפועל שהחליטה המשפחה. אז קודם כל החלטנו שבכזה כסף ותקציב ופער הולכים למשפחה. הלכנו, וכמובן אנחנו היינו רוצים להביא את ה-220,000 שקל מאותם הורים. במקרה שלהם, ההורים יכלו לתת הלוואה של 150, אז עדיין יש לנו חוסר של כסף שצריך, ומה עשינו עוד? החלטה בעצם על המתנה של עוד שנה לפני הגשה של התוכניות להיתר, כלומר הנה גורם הזמן פה הוא בעצם
יכולת להביא עוד כסף. גם רצינו לייצר הון עצמי נוסף עם הגדלה של סכום משכנתה שאפשר לקבל, כך נגשר גם על הפער, ובשנה חסכנו עוד 36,000 שקלים וגם קיבלנו אישור לעוד 47,000 שקלים במשכנתה. זאת אומרת שאת אותם 70,000 שקל בקירוב גישרנו בזכות עוד המתנה. לפעמים גם להביא מקור כזה וגם אחרת, לשלב בין הזמן, דוגמה מצוינת, ואנחנו מאוד שמחנו שהם גישרו על המקרה, דברים טובים להראות לכם, אוקיי? שאלה על הדוגמה או על ההבנה במקרה הזה, אם לא אנחנו נתקדם. מצוין. אני אוקיי. רוצה לתת מה עושים כשיש פער, אבל עמרי, קח את שני השקעים הבאים, זה מעניין. אוקיי, אז קודם כל אנחנו סידרנו לכם איזה פתרונות יש ואצל מי, בסדר? יש לי פער, אוקיי? בואו ננסה להבין. קודם כל יועץ משכנתה, האם לתכנן כן או לא שלב מקדים? שלב מקדים זה אומר למי שבונה, שאני לוקח משכנתה כבר על המגרש והתשתיות. למה? כדי לייצר לי זמן, לייצר לי תזרים, יש לפעמים פערים שאם אני לוקח חלק מהמשכנתה מראש על המגרש והתשתיות, הרבה יותר קל לי בהמשך לממן את התהליך, מכל מיני סיבות. איך לתכנן את פעימות עליית ההחזר. יכול להיות שאני מסתכל על ה-20 שנה הקרובות או 30 שנה הקרובות, ואני אומר, רגע, בעוד 5 שנים משתחררת לי קרן השתלמות. חישוב גס, יש שם 70,000 שקל. אני מתכנן את אחד ממסלולי המשכנתה, מסלול כזה, שאני לוקח 70,000 שקל, אני ב5 שנים הראשונות לא מחזיר את ה-70,000, אני רק משלם את הריבית. ובסוף ה5 שנים משתחררת לי קרן השתלמות, היא סוגרת לי את המשכנתה הזאת, והנה הרווחתי 5 שנים עם 70,000 שקל מתוך המשכנתה, שבעצם לא עלו לי חודשית, אלא בריבית. זה מקטין את ההחזר לתקופה מסוימת. כלומר, אפשר לתכנן משכנתאות חכמות עם פעימות כאלה ואחרות, של עליית החזר, ירידת החזר, ובהתאם לנהל את הדבר הזה. אפרופו הלוואות ממשפחה, שבוע שעבר ישבתי עם לקוחות, שההורים אמרו להם, תקשיבו, יש לנו עוד 80,000 שקל שאנחנו יכולים לתת לכם, אבל נצטרך אותם בעוד 5 שנים לעזור לאחות של אחד מהבני משפחה שבונים, אוקיי? שם הם חושבים שעוד 5 שנים היא תצטרך את זה, אוקיי? ובנינו תוכנית משכנתה כזאת, שבעוד 5 שנים, הם לוקחים את ה-70,000 שקל עכשיו מההורים, הם בעוד 5 שנים מחזירים אותם להורים, מקרן השתלמות שנפתחת. והנה חסכנו החזר בנק של עשרות אלפי שקלים, החזר משכנתה, פחות לקחנו, פחות ריבית, פחות החזרים, יותר קל להתמודד. כלומר, יש כל מיני פעימות שאפשר לשחק עם המימון, זה חלק מהדברים שיועצי משכנתה טובים יודעים לעשות, לתכנן את החזר המשכנתה על פני זמן. וכל העולם של תחנות יציאה. בסוף, shit happens בחיים. shit happens גם לטובה וגם לרע. אני צריך לתכנן שאחת לתקופה יש לי נקודה שבה אני יכול למחזר את המשכנתה הזאת ולתכנן אותה מחדש. אולי אני צריך להוריד מההחזרים, אולי אני אוכל להגביר החזרים, אולי יעלה שווי הבית ואני יכול להוריד את הריביות שלי. כלומר, משכנתה היא לא רצוי שתהיה נעולה לטווח ארוך, חייבים לתכנן אחת לתקופת תחנות יציאה. זה עולם הפתרונות שעוזרים להביא יותר כסף בהתחלה לבנייה או לשיפוץ, והם נמצאים אצל יועצי המימון, אוקיי? סל פתרונות מול משפחה. אחד, לבקש או לא לבקש יותר או פחות ממשפחה. דבר שני שהוא אחר לגמרי להישען על נכסים של משפחה. יש לנו לקוחות באחד מיישובי משגב, שההורים באו ואמרו בדיאלוג משפחתי, תקשיבו, אין לנו גרוש על התחת לתת לכם, אבל הבית ביישוב שווה איזה 4 מיליון שקל, אנחנו מוכנים לקחת משכנתה שנחזיר על הבית שלנו, בסכום שחסר לכם. אפשר להישען על נכס. אפשר גם לעשות משכנתאות הפוכות, אם ההורים בגיל מסוים ומעלה, אני יכול לקחת משכנתה מבנק על הנכס של ההורים, שתוחזר בנקודת הירושה, כשהם ילכו לעולמם בשיבה טובה. ואז לאורך התהליך, אני לא מחזיר. גם זה יש. אפשר לדבר עם חלק מההורים על ירושה בחיים. אני ניהלתי דיאלוג עם אבי,
כשאנחנו בנינו את הבית שלנו בככה. אני אמרתי לו, תקשיב, נורא נחמד שיש דירה שאתה מתכנן להוריש לי. אני בונה עכשיו, אני צריך כסף עכשיו. לקח לו כמה שבועיים, שלושה של התלבטות, הוא אמר, אתה יודע מה? צודק, בוא נמכור את הדירה. אין טעם שלא תוכל לחיות את חייך, ומתישהו אני אוריש לו דירה. ומכרנו דירה בחיפה שהייתה אמורה, ויש הסכמה בין האחים והאחיות, אחי ואחותי יודעים שלכל אחד מהם תהיה דירה, ואני את שלי כבר מימשתי, וזה בסדר. אוקיי? ירושה בחיים, והלוואות. חלק מהדיאלוג, יש משפחות שהרבה יותר קל להם לתת כסף שהם יודעים שחוזר, יש גם, לפעמים לנו, יותר נכון, שאנחנו נדע שאנחנו לא באים על חשבון ההורים שלנו יותר מדי, אוקיי? והכסף חוזר אליהם בפעימות יותר ארוכות, פחות ארוכות, יש כל מיני דגמים. שוב, אצלי במשפחה נהוג כשילדים קונים דירה, שהסבא והסבתא נותנים איזשהו סכום שהוא הלוואה, אוקיי? וההלוואה היא כזאת שאומרת תחזירו כשתוכלו, אוקיי? לא מיידי, אבל מצפים להחזיר, ואני רואה כמעט כל מי שהשתמש במנגנון הזה, כולל אנחנו, מחזירים. כי זה בתוך המשפחה. סל פתרונות שקשורים לניהול תהליך וזמן. תראו, כלכלת משפחה, אפשר למפות קריירות קדימה, אפשר לסמן נקודות לצורך העניין שאני עולה לי הוותק ואני מקבל יותר כסף, אני עולה בדרגה ואני מקבל יותר כסף, למי שבעולם הפרטי אני אחת לתקופה מחליף עבודות ומקבל, אפשר לתכנן את זה ולשקלל את זה לתוך התוכנית ארוכת הטווח שלנו של איך לממן את הבית. מתי מתפנים לנו מקורות מימון? לצורך העניין, יכול להיות שאת הגינה נעשה רק שנתיים אחרי שנעבור לבית, כי קרן השתלמות נפתחת, לדוגמה, אוקיי? ובצד השני של הניהול זמן, איפה המגבלות עלינו? כמה אפשר למשוך את זה? ושוב, לא בשביל להחליט כך או אחרת, אבל לצורך העניין, 4 שנים הראשונות הן בחוזה עם רשות מקרקעי ישראל, אבל השנה החמישית בדרך כלל עולה 3,000 עד 5,000 שקל, שאני צריך לשלם לרשות מקרקעי ישראל בשביל לקבל עוד שנה. יכול להיות שזה נכון לי, אם בשנה הזאת אני חוסך 50,000 שקל, עדיף לשלם 6,000 ולהכניס עוד 50,000 שקל לכיס לתקציב, ולעשות שנה חמישית. השנה השישית אולי יותר. הקיבוץ חתם איתי על חוזה, מה קורה אם אני לא עומד ב3 שנים שהוא דורש, או ב4 שנים שהוא דורש? יש כנסות, אין כנסות? זה משהו שצריך לשקלל אותו לתוך ניהול הזמן שלנו. ובסוף כלכלת המשפחה, ואני בכוונה השארתי אותה לסוף. תראו, כלכלת משפחה, דיברנו על זה במפגש הראשון, זה המנוע העיקרי של הפרויקט הזה, גם עכשיו וגם לאורך כל חיי המשכנתא. ולכן מאוד מאוד חשוב לשים לב אליו, להיות מודע אליו, לנהל אותו נכון. מה הטווחי זמן שעולות ההכנסות שלי? מה טווחי הזמן שיורדות הוצאות? ילדים בגיל לידה עד 3 עולים בסדרי גודל יותר מאשר מגיל 4 והלאה. ילדה בי"ב עולה יותר מילדה בכיתה ט'. גילינו את זה השנה. כי צריך לשלם על הסוף שנה ופה ושם. כלומר, יש עליות וירידות בהוצאות שלנו גם, וצריך מפות אותם, מתי אני צריך להחליף את האוטו, לדוגמה. ועולם התעסוקה הוא בדרך כלל דינמי. רוב האנשים, אם הם שכירים, מתחלפים, מחליפים מדי פעם עבודה, ואם הם בעלי עסק, יכולים לבנות תוכנית צמיחה לעסק, צריך לדעת לאן לכוון. היה לנו לקוח שהחליף עבודות תוך כדי הבנייה של הבית, היה קצת אבטלה, ואז מצא עבודה, וכשהוא ניהל משא ומתן על שכר, הוא הלך לתקציב שלו, וראה מה הוא צריך להיות החזר המשכנתא, ואמר לבוס לו, אחי, לא 14 אני לא בא, זה מה שאני צריך בשביל לבנות את הבית שלי. וסגרו על 14, שהוא היה צריך. זה לפעמים דרך... ככה זה המנוע הכי טוב, כן. או איזושהי, מה שנקרא, מטרה מאוד מאוד ברורה. אוקיי, אז יש לנו 2 דוגמאות הפעם לתת, אז עמרי, אני דווקא הייתי רוצה שתקפוץ רגע לדוגמה הבאה, ונתחיל רגע מהקל אל הכבד, בדיוק. אז ליטל, ואנחנו מדברים על מעבר באמת לדגם צומח, כי לא תמיד אפשר הכל, וגם תכנון המשכנתא, אנחנו מתייחסים בעצם לכמה מרכיבים וכבר בשלים לזה. אז אחד, היא באמת רכשה בית ישן,
ותוך כדי שיפוץ באמת הסתבר שצריך להחליף את כל הצנרת בבית, וזאת עלות גדולה יותר ב-65,000 שקלים. אז עוד פעם, נראה את הלך המחשבה, פעולה, איזה שדה, פתרון רצוי ובפועל. אז קודם כל פה, אין מה לעשות, צריך בעצם את הנושא של המימון, להביא עוד כסף, להשיג מימון יותר גדול ממה שתוכנן, וזה לא משנה עכשיו זה 65,000, זה גם יכול להיות גם יותר. הפתרון זה שהושג עד 65,000 שקלים, וזה אומר במחיר של עוד 540 שקל בחודש מבחינת החזר חודשי. כלומר, כשאני לא רק מסתכלת על מספר השורה התחתונה, אלא אני מבינה כמה זה להוסיף עוד בחודש, יותר קל, אתם זוכרים שאמרנו, לחפש איך כן, איך להביא עוד הכנסה, מאשר להתחיל לחשוב איך אני מקצצת. הנושא הזה הוא נורא חשוב, בגלל זה הנושא של עולם הייעוץ לפתרונות מימון, להבין כמה אני מחזירה וכולי, כי גם אם לקחתם את זה וגם אם זה יהיה בריביות לא כל כך טובות והתקופה היא לא טובה, תזכרו תמיד שאמרנו בסדנה הזאת, משכנתה זה דבר שתמיד אפשר למחזר. הוא לא לאורך כל ה-20 או 30 שנה יהיה גרוע או כבד. הוא תמיד תמיד מקבל כל מיני השתנויות שקורות במשק. ולכן צריך להגיד, אם זה מה שיעשה לי יותר טוב, מצוין, כי זה כולה עוד 540 שקלים, ואני אולי יכול להיות כפתרון טוב. עכשיו נלך לדוגמה היותר גדולה, כי שם זה באמת היה מה שנקרא בעיניי דוגמה של אומץ, ואנחנו מביאים אותה מבלי לפחד, כי אנחנו רוצים להראות לכם גם מנעדים מאוד גדולים. תראו, 500,000 שקל פער, תסכימו איתי שזה מאוד גדול. והמשפחה הזאת, כמו שאתם רואים פה בכותרת, גם לא סיימה עם ילודה, זאת אומרת שיהיו פה עוד משכנתאות, אני צוחקת, ברמה של הוצאות חודשיות. זה באמת נתח גדול. כשמשפחה כזאת בצמיחה גם בונה בית, חבר'ה, זה מקום בהחלט בהחלט להתייעץ עם אנשי מקצוע, ולא תמיד הכל יהיה בהישג יד, יהיה פה דחיית סיפוקים. שקודם כל אמרנו, אנחנו מתכננים רגע את הפגישה הבאה שלנו, היא בעצם היא מתכננת הבית, עם האדריכלית. אנחנו חייבים למצוא פתרונות, קודם כל בגודל, ולחפש את הפונקציונליות, לחפש איך מקטינים ועושים את זה בהתאם. אז בחנו את כל תפקודי הבית. בפועל, ויתרנו בעצם על היחידה, שהיא הייתה בעצם הנטל המאוד גדול. הם פשוט הלכו באופן אוטומטי לבנייה של עוד יחידה עתידית של 46 מטרים. זה לא אומר שלא נעשה אותה, השאלה היא מתי. ובעצם מבחינת התהליך, עוד קליק אומרי, בעצם הלכנו במקביל, נפגשנו עם יועץ המשכנתאות שלה, ובעצם יצרנו מצב שאנחנו מבינים איך אנחנו מתכננים עתידית את הפעימה של המשכנתה, בגלל שאנחנו לא רוצים לוותר, אנחנו רוצים לייצר מצב שאנחנו נבנה את היחידה הזאת. עכשיו גם תכף תשימו לב מה היה בעצם הג'וקר. אבל תוכננה משכנתה שבעוד 7 שנים אפשר יהיה למחזר אותה לחלוטין, לקבל את תוספת ולבנות את היחידה. למה עשינו את הדבר הזה? משפחה הביאה את הג'וקר הבא, עוד קליק אחד אומרי, יש נכס, יש תהליך ירושה, הוא לא עכשיו, אין מה לעשות, הוא עוד 6 שנים. קורה לפעמים שבשיח מדברים על דברים שלא בהישג ידינו באותם 4 או 5 שנים של תהליך, אלא רק לאחריו. אני חושבת שכל אחד צריך רגע לחשוב מה הוא היה עושה במקרה של משפחת כהן, אבל לא תמיד לרוץ ליחידה ולהיכנס להרפתקה כזאתי, לא היה בעצם יוצר להם ברוך הרבה יותר גדול. אז תשאלו את עצמכם את העניין הזה של נכסים מניבים, השקעה אל מול באמת הביטחון והצניעות. אז זה דוגמה מאוד מאוד טובה, ושוב יש פה שני פעולות ושדות, גם בעולם התכנוני וגם בעולם הפתרון מימון, בגלל זה תמיד אמרנו, המשולש הזה של תכנון ביצוע כלכלי, תמיד ירקוד וישחק ביחד. אוקיי, עכשיו הגענו לסוף, ואנחנו לא, חושבים אוקיי. שציידנו אתכם, כן, ואנחנו חושבים שציידנו אתכם ככה באמת בהרבה מידע, אני גם מאוד מאוד רוצה להאמין שלמצגות האלה יש ערך כששלחנו אותם והם באמת נשארים אצלכם. אנחנו נשמח, כמו שאתם זוכרים, את המנטימטר מהצ'ק אין, כשנכנסתם, תזכרו בבקשה את הקוד הזה, ואנחנו רוצים לשאול את השאלה באמת, מה יצאתם בסדנה? יש לכם שוב אנונימיות, לא נראה מי כתב מה, אז תרגישו באמת באמת חופשי, ונוכל באמת ליהנות ככה מהתשובות של כולם, ונוכל להכניס אותם לפה.
ברי, אתה תשתף? מהמם. מה, אוקיי. כן, מה לקחתם מהסדנה? לא, לא הבנתי, בסדר. סליחה, אם תרצו אני אחזיר רגע לקוד QR. מישהי צריכים את זה? ל... אוקיי, מעולה. אז קודם כל, אתם זוכרים, ככל שהמילים פה יותר גדולות, זה בעצם חזר מהרבה מכם. א', כתבתם מלא דברים, איזה כיף, אז אני כבר פותחת עם הארבעה הגדולים. לא, איכות רגע, אנשי דקלה, המקצוע. כן. זה מצטבר על כל הסדנאות האחרונות. זה לא רק נכתב אוקיי, פה. יפה. זה מעולה, חוכמה מעולה, רחבה מעולה. אז יותר. זה חוכמה גם רחבה יותר, מעולה. אז לקחת את הזמן, הנושא של ניהול הזמן ופתיחות מחשבתית, איכות אנשי המקצוע, הבחירה, אמרנו במשולש הזה, הוא סופר חשוב. החוברת, כמה היא באמת חוברת שבעצם אנחנו מאוד רוצים שתשתמשו בה והיא תוכל לשמש אתכם קדימה. ויתור על יחידת דיור, להתכונן תקציבית היטב, לכל דבר יש פתרון, שליטה על הוצאות, להתאים את הבית לצרכים. אתם זוכרים, דיברנו על צרכים אל מול לדבר פנטזיות או חלומות, צמצום של דגם. אם מישהו מכם באמת יצא למקום שהוא חשב על X ויצא לו בהתאם למספרים אפשרויות מצומצמות יותר, אולי הוא באמת חסך הרבה הרבה כאב ראש לאחר מכן. חשיבה לטווח ארוך זה בהחלט דבר שצריך להפעיל פה לאורך זמן. סוף מעשה במחשבה תחילה תמיד. להבין יותר את התהליך, באמת להכיר את המושגים, קצת לפתוח הרבה יותר את ההמשגה של השמות שעוד יעלו. אולי מישהו פה באמת יצא עם פחות חדר, אבל אולי עם שמחה ושקט נפשי. לחשוב על היעד הבא. אם כל אחד מאיתנו יבנה היום או ייכנס לעולם של בית, כשהוא יודע שהוא משאיר כסף לחלומות אחרים, ומה היעד, כאילו מחר יש לו את הבית בהישג ידו, וואלה, הרווחתם. תזמון נכון. התזמון מדבר על התזרים, על הנזילות שדיברנו, על לבנות את התקציב, להיות צרכני ולקנות ידע. זה חשוב, מה שנקרא, כמו שאומרים, ייעוץ בכסף שווה זהב. יש ביטוי כזה. הלבשות, חלק מאוד משמעותי, בחלק באמת הארי גם של עוד חריגות הרבה פעמים, אבל הלבשות זה דבר שאני יכולה תמיד להוסיף, ועדיף לפעמים מה שנקרא לחשוב איך אנחנו מוסיפים. אם מצאתם עניין רב כמו שרשמתם, איזה כיף. גודל בית, נחישות, כמה חשוב להכניס פה באמת אלמנטים של התנהגות, ולהגדיל הכנסות, ולחשוב על העלויות. חבל שלא באתי, אני מניחה, מוקדם יותר. אוקיי, שוב, אנחנו אומנם קבוצה יחסית קטנה, אבל בהחלט לכל אחד יש באמת את העניין שלו, אלוהי הפרטים הקטנים, זה תמיד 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 עובד טוב. אז יופי, אז גם את זה אני אכניס במצגת שיהיה לכם ככה את הדברים האלה ליהנות מהם. ועכשיו לשני דברים שבעצם אנחנו רוצים גם להעניק לכם, ונעבור כמובן עד אחרון השאלות מבחינתי, אנחנו רוצים באמת למקסם את הזמן. אז אחד, יש לכל אחד מכם כחלק בעצם מההיכרות שכבר נעשתה תוך כדי, יש חוברת. אנחנו לא ראינו את החוברת של אף אחד ממי שלא בחר להראות לנו. זאת אומרת שאם תרצו אפשר להתחיל ב-20 דקות של שיחה בעצם אישית, פרטנית, אפשר בזום, אפשר בשיחת טלפון, אבל זה אומר שתשלחו חוברת לפני, זאת אומרת שבאמת נראה ואז נוכל להתייחס למשהו שהוא קונקרטי. אז זה ככה 20 דקות שמגיעות לכל אחד שתמיד יוצא מסדנה, זאת מסורת. מזכירה לכם שיש פה גם את שידור הרדיו שנתנו באמצע התהליך. יש לכם גם את המוזיקה, את הפלייליסט שנמצא אצלכם, ואחרי שפוגשים חוברת, שרואים, שמבינים רגע את הסוגיות הפרטניות, אפשר באמת להגיד מה צריך. לפני מיפוי אני לא צוללת לשום דבר, גם עם החלק של ירעון, חבר'ה יקרים, אנחנו נפגוש אתכם בהתכנויות הכלכליות, אז כך שתמצאו ותהנו מהתהליך הזה, זה נכון אליכם, שתדעו, ולנו באופן אישי הייתה למידה דווקא מהמקום של ככה, ראינו איך דברים לא תמיד קורים עד הסוף כמו שסיכמנו עם המועצה שזה תהיה פרונטלי, הנה יצאו לנו בלת"מים שלא יכולנו להגיד לא, כי זה מה שהונחת מלמעלה,
אז אני מקווה שכן קיבלתם בהבנה את זה, אני יודעת שהיה תמיד עדיף להיפגש, אבל הנה, יצא טוב ויש לנו גם את ההקלטה הזאת עבורכם. ועכשיו אני אשמח כמובן לשאול איך היה לכם לפתוח את הרמקולים, להגיד מה תרצו, אפשר בפרטי, אפשר בשאלות כלליות, כמו תמיד בנוהל. ואפשר גם שאלות על התקציב עצמו, הקובץ, אם יש דברים שאתם רוצים עוד לדעת. כן, בקובץ אפשר לשתף, קובץ כללי, לא שלכם האישי, אבל אפשר לשאול שאלות על איך דברים עובדים, על השפעות של דברים. כן. אני הולך להשתות את הכלבה רגע. לי יש קצת שאלה על איך איך אתם בדרך כלל, אם יש משהו כמו לקחת כסף ממשפחה שצריך להחזיר, איך אתם בדרך כלל נכנסים לדבר הזה? איך אתם עושים את המחשבה על זה? האם זה נעשה לבד? האם לוקחים מישהו שעושה את זה איתנו, חוזה, תראה, זו דברים כאלה? איך זה עובד סוגיה בדרך כלל? סופר טובה. כן, זו סוגיה סופר טובה. אתה מתכוון בעצם לדבר עם בני משפחה כדי באמת להביא עוד כסף ואולי לעשות איזשהו ג'וקר וגיין צ'יינג'ר. אז הבנתי נכון. אז תראה, בגדול צריך באמת להכיר את כמה בעצם הפערים, על מה אנחנו מדברים, כמה כסף היה יכול, אתה יודע, למצוא את הפתרון, שאני אבין באמת אם זה אבן גדולה או קטנה. ובהחלט, בהחלט שתדע שחלק מהשירותים שאנחנו עושים בגלל העולם הארגוני, קהילתי, זה השיחות עם משפחות, עם הבני משפחה, זה כאילו לא זר לנו. וזה לפעמים, אתה יודע, זה כמו שאומרים, זה ממש לפעמים לנשק את האצבעות, כי וואלה, יכולתי לייצר שינוי מאוד גדול למשפחה שחשבה שקלו כל הקיצים ואין לה אפשרות. אני חושבת שזה מאוד יקר ערך. בסדר? אז בהחלט זה משהו מאוד פרטני שצריך להבין קצת הרבה יותר מסביב, להכיר גם את הנפשות הפועלות, לעשות אסטרטגיה, ובהחלט לעשות את זה. אז אני באמת חושבת שבמקום כזה, בעולם כל כך יקר, אני רוצה להרגיע אותך חובה ולהגיד לך שאני לא מכירה היום כמעט התכנויות כלכליות שלא נעזרות במשפחה. שתבין כמה הדבר הזה הוא סופר קריטי בלהיעזר בהון נוסף. מה לעשות? כאילו... אני אבל רוצה כן להוסיף משהו על זה. תראו, בסוף מערכת יחסים עם משפחה זה משהו מאוד שונה מאדם לאדם, מאוד אישי, מאוד, כלומר, גם אם מבקשים ממישהו חיצוני לעזור פה, וזה לא משנה אם זה אנחנו או אחרים, חשוב מאוד להכיר ולהבין לעומק רגע את סוג הדיאלוג והתקשורת שיש פה משפחה, את תפיסות ועולם ערכים של הורים, שלכם. יש פה המון מרכיבים שמשפיעים על זה, ובזהירות אני רגע רוצה להגיד שכמעט תמיד הדיאלוג הנכון הוא זה שקורה בדרך הכי רגילה ואורגנית שהמשפחה יודעת לנהל דיאלוג, בסדר? כלומר, מהבחינה הזאת, לצורך העניין, ואני אקח שתי דוגמאות מלקוחות שעשינו תהליך כזה, אם אין דיבור על כסף במשפחה לאורך שנים, לא מדברים על זה, אז עדיף שמישהו חיצוני ינהל את זה ולא אתה, בסדר? לדוגמה. כי לך להתחיל לנהל את הדיאלוג הזה, זה שנים שלא מדובר בבית, זה סוג של בעיה מורכבת. בצד השני, אם יש כן דיאלוג על כסף, וזה לא משנה כרגע אם הוא טוב או רע או לא נורא, עדיף למצוא דרך להפעיל את הדיאלוג הזה, להשיג את היכולת לדבר, בסדר? כלומר, יש פה תהליך מאוד אישי ועמוק וכאלה, לכן אנחנו עושים תהליכים כאלה, אנחנו מאוד זהירים איתם, מאוד מאוד זהירים איתם, כי אנחנו לא רוצים ליצור סיטואציה שמשנה משמעותית את הקשר הבסיסי בין הורים וילדים, בני, לא משנה, כאילו זה אירוע מורכב. בדיוק. אז וגם אני אומר, ההתחשבות באחים ודברים קדימה, שצריך באמת להבין הרבה יותר את מסד הנתונים מסביב, כן. אבל שאתה לוקח למשל נגיד כסף בשביל, אני רוצה להגדיל את הסכום ההתחלתי, שאני אוכל לקחת משכנתא יותר גבוהה.
הרעיון הוא בדרך כלל להחזיר את הכסף הזה כמה שיותר מהר, או אתם רואים שבדרך כלל זה בסדר, עדיף לקחת את זה לטווח יותר ארוך? כאילו, אני משער לעצמי שהיית רוצה לסיים את זה כמה שיותר מהר. לא, לא, אז לא קודם בהכרח, כל, לא בהכרח. רגע, יש פער בין מה אני מתכנן לבין מה קורה. בפועל אני אתן שתי דוגמאות לדבר הזה. הייתה לנו סיטואציה שהורים אמרו, תקשיבו, אנחנו יכולים לתת עוד כך וכך סכומים, אנחנו צריכים את זה בתוך שנה, בתוך שנתיים, בתוך 3 חזרה, לכל מיני דברים אחרים, והסכמנו ובנינו תוכנית שלמה על איך עושים את זה וכדומה, ואז אחרי איזה 2 ומשהו, כשהגיע הזמן להחזיר את הכסף, וגם היה כסף מוכן, שינינו משכנתה והחזר וזה, פתאום כשהחבר'ה באו להחזיר ואמרו אוקיי אני רוצה להחזיר לך את הכסף, ההורים אמרו לא, עזבו, אל תחזירו. גם זה קורה. להורים יש רצון לתת לרוב יותר ממה שיש לנו צורך לקבל, בהמון מובנים. הדבר השני זה שלפעמים גם קורים דברים הפוך, הייתה לנו משפחה שבנינו על סכום מסוים מההורים, והיה דיאלוג טוב והכל הוסכם והכל זה והכל זה, ואחד ההורים נקלע לאירוע רפואי קשה, ופתאום צצו המון סימני שאלה, על איך שומרים על המצב הכלכלי של ההורים, והתכנסנו ושינינו לחלוטין את התקציב לבית, ובנינו תוכנית מימון חדשה, בשביל לקחת פחות מההורים, כדי להוריד מהם נטל. אז דברים קורים להמון כיוונים, אוקיי? לרוב אבל, לא משנה מה תסכים, אתה תרצה להחזיר יותר מהר, מבחינה רגשית, וההורים בדרך כלל פחות אכפת להם ממה שאתה חושב. בסדר? זה לרוב מה שקורה. הבנתי. חובב, תודה. אני רואה, רגע, אני רוצה להגיד שאני רואה הרבה פעמים בשאלונים, גם של אנשים פרטיים, שהם בעצם לא מחויבים להגיד לי את הכל, הם לא בהתכנות, הם לא בבדיקה, אבל הם נורא רוצים לתת לי הרבה מידע שאני אבין את הקייס. ואני רואה שהרבה פעמים יגידו בהתחלה, כשמה שנקרא הם ממש בתחילת דרכם, אנחנו לא רוצים לקחת, אנחנו לא רוצים לקחת, ואני תמיד צוחקת ואני אומרת, הם עוד יבינו כמה הם צריכים. זאת אומרת שלפעמים זה באמת לא שאלה שאפשר בכלל להתקדם בלי זה. כאילו, אם מישהו בא אליי עם אפס יכולת, הוא יכול לבנות בית? כן, השאלה בכמה זמן וכמה כסף. עכשיו, מה יביא אותו לנקודה? וכשקורה לי מקרה עם מישהו ואני אומרת לו, שהוא באמת באמת במצב מאוד קשה כלכלית, אני מדברת רגע, אני אומרת לו כמה אתה מבואס, ואנחנו הולכים ותוקפים את זה מהמקומות היותר ככה רגשיים, אני רואה שבאמת הוא פתאום נפתח לו העיניים והוא אומר, אבל רגע, נתתם לי פתאום שקט נפשי, אני הרבה יותר מבין למה אני נכנס עכשיו. אני באמת יודע רגע להסתכל. הוא פתאום נותן פתרונות שלא היו לו כשהוא התחיל תהליך. הוא פתאום אומר, בסדר, אז יהיו עוד בתי יורשים בקיבוץ, אז יהיו עוד שתיים הרחבה. אני הרבה יותר רגוע, יש לי הקלה. זאת אומרת, תראו כמה לא סתם דיברנו את הסדנה הזאת ברמה ההתנהגותית, להבין שאתה באנשי מקצוע טובים, אתה יכול לקבל חילוץ מכל דבר. אוקיי? זה חשוב, חשוב, חשוב. אז זו סוגיה באמת שאני קוראת לכם לחשוב עליה הרבה, וגם ממש לא להגיד שום דבר, כן יכול, לא יכול, עד שלא מיפיתם את זה ולא דיברתם עם עצמכם. דיברתם out loud עם מישהו חיצוני, לא מעורב רגשית. המעורבות הרגשית היא הרבה פעמים פתרון לא טוב. יופי, תודה על השאלה הזאת, היא שאלה חשובה לכולנו, וכולנו יכולים לקחת ממנה כל מיני חלקים אישיים בעניין הזה. זה נהדר. שי, לי אני יש רוצה גם לשמוע שאלה. שאלות ממך גם. בסדר? אגב, איש מקצוע פה, לא רק בונה לי בעצמך. שאלות, אני כן, מקשיב, אביגיל. לומד. אוקיי, אביגיל כן. יקרה, כן. בעצם קיבוץ עירון שם אתכם להיתכנות כלכלית, ורציתי לשאול בעצם מה ההבדל בין הסדנה שעשינו עכשיו לבין מה שנקרא ההיתכנות הכלכלית, האם זה לא אותו דבר? אז אני אענה ברשותכם. טוב. תראי, בהיתכנות הכלכלית קורים 2 דברים שלעולם לא יקרו בסדנה. הראשון זה שאנחנו בודקים את הכל בצורה קרה, לא רגשית, ומשקפים תמונת אמת, ויכול לבוא לא. אי אפשר. בסדר? אני שם את זה על השולחן. בצד רגע, השני של זה, ומה היה רגע, המשפט האחרון? אתה שם הכל יכול- על יכול להיות השולחן לא. בצורה קרה, ומה? יכול לבוא לא. יכול להיות שהתשובה תהיה, אנחנו לא מעבירים אתכם את ההיתכנות. זה פעם אחת. כלומר, יש שם מקום שלנו כאנשי מקצוע שמחויב גם לקיבוץ. בסדר?
בצד השני, אנחנו בונים בתהליך הזה איתכם תקציב שלכם לבית שלכם, פרטנית. בסדנה לא נכנסנו לקרביים האישיים של כל אחד ואחת. אנחנו לא רואים בתהליך כבר, כן. היתכנות אנחנו ממפים איתכם את מקורות ההון שלכם, אנחנו מבינים איתכם מה הבית שאתם רוצים, ובונים תקציב עומק שלם, מלא ומקיף לכל המספרים. אז מהבחינה הזאת, זאת אומרת, כאילו זה לראות שירות, משכורות, לראות תלושי שכר, לראות קרנות השתלמות, לראות הכל. ולכל דבר צריך אסמכתה. שום דבר הוא לא באוויר. עם זה אפשר מה שנקרא לקנות במכולת, כי אפשר לבנות פרויקט רק כשרואים באמת את ה-show me the money. בסדר? ומוצאים כמובן פתרונות. אני מסכימה אולי, או מקדימה את המאוחר, ואני אומרת, הרבה יותר נעים לעבור תהליך כזה, כי אתם כבר מכירים עכשיו חלקכם אותנו, זה לא תהליך שאני רואה אותו כמבחן, אני רואה אותו כבאמת התכנות, כבאמת להיכנס לעולם שאתה מבין הרבה יותר למה אתה נכנס, ומה כדאי לי. אפשר להתייעץ. אנחנו לא נגיד לעולם לקיבוץ שום דבר, כי הם לא חשופים לשום דבר אישי ואינטימי כלכלי. הם רק מקבלים תשובה, עובר או לא עובר, ומה הגודל שאפשר לדבר עם כל משפחה לפי היכולת שלה. זאת המתכונת היום של התכנויות כלכליות. היא מדברת גם מה הגודל. את יכולה X, חובב יכול Y, זיו יכול אחרת. אני מבינה. והלויאליות שלכם היא למי בעצם? יש פה אז בעצם התכנות. לשני הצדדים, זה מורכב. בדיוק. מצד אחד, אנחנו לא נעגל פינות בשום מקום ונפגע בקיבוץ, בצורה הכי פשוטה של זה, בסדר? אנחנו חייבים לקיבוץ לאמינות מוחלטת. בצד השני, אנחנו חייבים אליכם לסודיות מוחלטת, ולעשות איתכם את האיך כן. לבנות איתכם תוכנית איך כן. זה לך אחד הסיבות שאירון בחרו לעבוד איתנו, כי רוב המכונים רק בודקים כן או לא יכולת, ולא עוזרים למשפחות לבנות את הדרך שלהם איך כן. עכשיו, איך כן יכול להיות שיהיו בו פשרות וויתורים על החלומות שלכם אולי, אבל יש פה מחויבות לשני הצדדים. המחויבות לקיבוץ אומרת שאנחנו לא נשקר לקיבוץ אם אתם לא יכולים, בסדר? זה המחויבות שלנו לקיבוץ. אנחנו נחתום על אני רוצה תוצאה רגע שאומרת לתת את מה שבאמת ישנו. רגע. אנחנו מצד שני מחויבים לתת את מלוא השירות לכם כמשפחה, וגם לא חושפים אתם תראו, גם יש שם אפילו חתימה על הסכם סודיות מאוד מפורט, אנחנו לא חושפים שום דבר לקיבוץ, תהיה תשובה לקונית, יכול, לא יכול, עד גודל מסוים וזהו, אין שם בסדר, אבל מעבר. זה גם בשבילנו בסופו של דבר, אם זה לא לא, יכול, אז זה אין לך הדדי, מה זה להשלות התכנות את עצמך. כלכלית הדדית, כן, כן. לגמרי, נכון. אבל שאלת על אני מחויבות אני לשני רוצה הצדדים. אני רוצה לתת תשובה שנראה ממש את שני השחקנים. האחד זה באמת בן משק שכבר הקיבוץ מכיר אותו, נכון? וקוראים הרבה פעמים שאנחנו כבר מכירים, אבל זה לא נכון, אנחנו לא באמת מכירים את האנשים. אז במקום הזה, המשפחה אומנם הייתה מחויבת לעבור את ההתכנות הכלכלית, והקיבוץ הרים גבה שהוא מה שנקרא נכנס לזה, זה לא באזור שלנו, זה מקום רחוק. אני באמת רוצה אבל שתבינו רגע את מהות הסיפור. ובמקרה הזה ועדת הקליטה מאוד האיצה לקבל תשובות, ואני אמרתי לא, אני פה שומרת עכשיו על הלקוח כמשפחה, לא, היא תקבל את הזמן שלה, כי אם אמרנו שיש לנו פתרון ויצירתיות איך למצוא את הפתרון, איך כן, הקיבוץ יחכה, אוקיי? זאת אומרת שלי חשוב כל הזמן לשחק במנעד הזה של ההדדיות בין הקיבוץ שמאוד רוצה תשובה ולפעמים הוא מאיץ בנו ורוצה כבר את התשובות, לבין למקסם או למצות את התהליך כמו שצריך. זה מקום שהוא דורש מקצועיות למקום של אמינות. אין לי יכולת להתעסק בקוד אתי כזה של עולם כלכלי אם אני לא נותנת ללקוח את ההבנה שהוא נמצא שמור, בוא נחשוב איך כן, בוא נתאבד על זה, בוא נביא את כל מה שאפשר לעשות ולחשוב, כי בית לא חייב להיות מאפס, והוא יכול להיות גם משופץ, והוא יכול להיות רכישה, והוא יכול להיות דגם צומח, וראיתם כל כך הרבה דוגמאות. בסדר? זה קורה הרבה פעמים, ואני כל כך אוהבת את ההשתנות הזאת של המקום, שהוא גם שומר עליי כל הזמן, להיות מאוד חדה ומאוד רגישה, מאוד קר ומאוד חם, כל הזמן. בסדר? אז בעצם הקיבוץ לא רוצה רק כן או לא, אלא זה יהיה גם כן או בדיוק, הוא לא, רוצה או את כן האיך. ולאיזה לאיזה גודל כאילו? בדיוק. כן, ממש ככה.
וכמובן שנצא גודל לדרך בקטע אתם של גודל של ממש נראה. עלות גודל או גודל מטראז', של... של לא, גודל גודל אוקיי. בית, מטראז', לא עלות. רק גודל למשל, מטראז', אם לא אני נכנסים רוצה... תראה, היות שכתבנו, שבוע לנו כמה, אבל אני אתן שתי עסקאות שונות לגמרי. הייתה עסקה אחת שאמרנו, יכולים לבנות, יכולים לחיות בקיבוץ, עומדים בכל הכללים של פנסיות, ביטוחים שצריך, ובלבד שהבית לא יעלה על גודל 150 מטר, לדוגמה. קיבוץ אחר לידו, דרך אגב, שני קיבוצים צמודים, מישהו שרוכש בית, כתבנו, יכול לעשות, המשפחה יכולה לעשות את הרכישה, יכולה לחיות בקיבוץ, עומד בכללים של הפנסיות והביטוחים, אבל אין לה כסף להגדיל את הבית. היא יכולה רק לרכוש אותו. לרכוש, לעשות צבע, לעשות זה, אבל אין מעבר. לדוגמה, זו תשובה שיכולה לבוא. שוב, משפחה ספציפית, גם עמק יזרעאל, שהוא יקר בטירוף גם ככה, אבל אני אומר, בסוף, התשובה לקיבוץ היא משפט, שאומר יכולים, לא יכולים, ולפעמים מטיל איזושהי מגבלה אם יש כזאת. אם אין, דרך אגב, אם אין כזאת, אז אין. לצורך העניין כבר יש לנו, היום יש משפחה שעברה התכנות, קיבוץ בעמק המעיינות, והתשובה תהיה, עוד לא כתבנו אותה, אבל היא תהיה, יכולים לעמוד, יכולים זה, יכולים זה, ואין מגבלה, יכולים לבנות כל מה שמותר על המגרש. כי אין שם, כי הם יכולים, בסדר? גם זה ועוד יש. שאלה, כמה זמן אורך דבר כזה? סדר גודל? זה אני אענה. תמיד אני מחזירה את הכדור ואני אומרת בסוף זה תלוי נורא בזוג, כי אם מדברים אבל לא מעבירים מסמכים, לא עונים על השאלון, אין לי בשר מה שנקרא בשביל לנתח את התיק הזה, אז זה נורא תלוי בדרך כלל במשפחה. בדרך כלל הקצב שלנו הוא תמיד יותר מהיר מהמשפחות שמתמהמהות ומתמהמהות, אבל אם זה תקין ואם זה עובר אנחנו יכולים לסיים את זה תוך חודש וחצי. אוקיי. על כל הקיבוץ תוך חודש וחצי, זה לא משפחה בחודש וחצי. אבל כאילו... התהליך הוא פר משפחה, הוא לא פר בסדר, אבל, קיבוץ. נכון, אבל בואו, אז אני אומר, נראה לי המשפחות לא הזריזות, שבועיים שלושה, לא נקדיש את כל הדבר הזה ספציפית, לא, זה כבר בסדר, נראה לא, לי... הכוונה זה לא ימים וזה לא חצי שנה שנה. נכון. לא חצי שנה, ממש לא צריך להגזים. אוקיי. מעולה. תודה. בטח, באהבה. שמחים גם, מתרגשים. מה? אני אומרת, אנחנו גם שמחים ומתרגשים. כן, אנחנו נפגשים בשישי. נכון. כן, נכון, שישי הבא. נכון. אפשר במילה מה יהיה תגיד, שם? כי אני יודע שזה לא רלוונטי לכולם, אבל... לא, אז מה עוד פעם? רגע זה, תראו, כשאנחנו עושים תהליכים כאלה, השיחת פתיחה מסבירה רגע איך בונים תקציב לבית, קודם כל, וגם איך עובד תהליך ההיתכנות. ואנחנו גם נכנסים קצת לסימולציות של מספרים. והסיבה זה שיש אנשים שעדיף שלא ייכנסו לתהליך. בסדר? יש אנשים שעדיף שידעו עכשיו שזה יעלה להם 2 נקודה משהו מיליון שקל, והחליטו טוב טוב אם עכשיו, או עוד שנה, עוד שנתיים, עוד 3, והפוך, יש אנשים שחושבים שיעלה 3 מיליון ויופתעו לטובה שזה 2. אוקיי? כלומר, אנחנו כן, אבל זה רוב ההרצאות פתיח של תהליכי התכנות, המטרה היא להבין רגע את הרקע המקצועי של מה אנחנו הולכים לעשות ביחד, להבין איך התהליך עובד, ופחות או יותר להגדיר גבולות כלכליים לדבר הזה, אבל שוב, זה גם לפעמים יש כל מיני תוספות או הורדות שתלויות במה הנהלת הקיבוץ רוצה. לצורך העניין, עם אירון עוד לא ישבנו פרטנית על הפגישה הזאת, אז יכול להיות שיהיה קצת שונות ממה שאמרתי. אוקיי? אני יכולה אבל להוסיף את הדבר הבא לזיו, וזה חשוב לי להגיד את זה, בסדר? אני הייתי מציעה הצעה ידידותית לתהליך ולבוקר כזה, שאני קוראת לו יותר מה שנקרא של כנס מתעניינים, פתיח, ברור שבאים. להתחיל את הדברים כמו שצריך, זה לא רק ההרצאה שלנו. יש שם פתיח, יש שם סיור, יש שם היכרות על מה, מי, מו. אני חושבת שגדולת המשפחה היא ככל שהיא באמת לוקחת את הדברים בשתי ידיים, מאלף ועד תף, ולהיות בכל דבר. בסדר? זה חשוב, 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 כי גם בין השורות מאוד חשוב להסתכל. וסליחה שזה היה פרטני לאירון, אנחנו פשוט לקראת התחלת תהליך שם. ולא ידענו על זה לפני שבוע, דרך אגב. עוד שאלות על התקציב, על הקובץ, על דילמות?
טוב, מעולה. אז אוקיי. חבר'ה, קודם כל, תודה רבה רבה לכם. היה מרתק איתכם. אני תמיד אומרת שזה דברים שהם מאוד ספיישל, ואני שמחה שהמועצה נתנה את הפתח הזה. וגם שמחנו להכיר ברמה האישית. הנה עוד חברים מהאזור, אז תרגישו בנוח. ואם כן רוצים להירשם לאותם 20 דקות של שיחה, זה יכול להיעשות רק עד סוף השבוע כהטבה, וזה חלק מסדנה. אחר כך זה כבר מה שנקרא אנחנו מקצועי לחלוטין, במחירים אחרים ולא קשור לסדנה. קחו את זה בשתי ידיים. וזהו, אז נכיר, ניפגש, נתראה על הדרכים. עמרי, תודה רבה על כל המפגשים, תודה לכם, תודה רבה. ושיהיה ערב תודה רבה כיף לכם. ונעים. רגע, איך נרשמים אתם, כותבים, בדיוק, כותבים לנו פשוט וואטסאפ אישי, אני שולחת לכם בכל מקרה בסיכום מחר את הקלנדלי, הזימון האוטומטי הזה שאפשר להירשם דרכו. הכל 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 במיילים. תודה. תודה רבה. רבה. תודה תודה רבה. רבה. ביי. בבקשה. להתראות. ביי ביי. ביי ביי. להתראות.